שלום לכולם, היום אני הולך לעשות וידאו מאוד מעניין לדעתי. רכבתי על אופנוע חשמלי של חברת זירו, ואני אשתף אתכם קצת ברשמים שהיו לי מהרכיבה הזאת. אז בואו נעבור לאופנוע. והנה הזירו FX, אופנוע מאוד יפה, עיצוב מודרני. זה אופנוע דו שימושי, אפשר לנסוע איתו גם בשטח וגם בכביש. הדגם הוא זירו FX, ויש מקדימה בולם הפוך, בלמי דיסק, ונראה לכם קצת ככה את הלוח שעונים, למרות שזה עכשיו מחובה, לוח שעונים דיגיטלי, והנה המתלה האחורי, כל מסיבי כזה, נראה רציני, זה זירו, זאת חברה אמריקאית, בסיס שלה הוא בקליפורניה, הנה הבטריות, שהמסיביות שאתם רואים, והנה המנוע. זירו, כמו שהתחלתי להגיד, זה חברה מהראשונות שהתחילו לייצר אופנועים חשמליים. הנה מראה קצת מהצד. הטווח נסיעה, כך לפי יניב, חברי, שהוא בעל האופנוע, הטווח נסיעה הוא 100 קילומטר ברכיבה בעיר, ואם עושים רכיבה משולבת, כלומר רוכבים קצת בעיר וקצת מחוץ לעיר, טווח הנסיעה מצטמצם משמעותית, כלומר מחוץ לעיר 60 קילומטר בערך טווח נסיעה, וככל שהמהירות עולה הוא יורד. בינתיים עליתי על האופנוע, אנחנו עכשיו עם מצלמת GoPro. בואו נצא לרכיבה, אני עוד אציין ככה עכשיו, זה שבמהלך הרכיבה היה לי בעיות בהקלטה של הסאונד, ולכן בסופו של דבר רק בסוף הסרטון הזה אני אשמיע שתי קטעים קצרים שבהם תוכלו לשמוע את הסאונד של האופנוע. שזה למעשה, כבר עכשיו אני אומר לכם, שכמעט לא שומעים כלום, שומעים כזה ווש כזה, זה לא מנוע בנזין, אוקיי? וחוויה, כלומר יש הרבה מאוד שקט שרוכבים על האופנוע, וכבר עכשיו אתם יכולים לראות את התאוצה המדהימה שלו, אחד הדברים הכי מיוחדים שיש כשבפעם הראשונה שואלים על האופנוע, איזושהי תאוצה, כי מאוד מאוד חזקה, כמעט כמו באיזה מטוס הייתי אומר, כמו פתיחה. אתם שימו לב, כלומר תוך סיבוב קצר של המצערת ואני כבר מגיע למהירות מאוד גבוהה, וזה עוד הדגם הפחות חזק, זה דגם של 27 כוחות סוס. העניין הוא שבאופנועים חשמליים המומנט הוא מההתחלה, כלומר מההתחלה יש לי את כל המומנט, והמומנט הוא מומנט מכובד. אני אשים אולי למטה קישור לכל הנתונים הטכניים, אבל יש כאן מומנט ממש כמו שזה אופנוע כבד, ויש לכם, כלומר מדבר לכם אופנוע של, שאתם יודעים, על אופנוע עם נפח מאוד גדול, ויש כאן באופנוע את זה, יש את זה מההתחלה, מהרגע שאתם פותחים את המצערת, עד הרגע שאתם בפול גז, כל הזמן יש לכם את אותו מצערת. שימו לב, פתיחה קלה של המצערת, וכבר אני במהירות מאוד מאוד גבוהה, וזה חוויה, כלומר, אתם משאירים את כולם מאחורה, ברמזור עד 100 קמ"ש, אף אחד לא יכול להתקרב אליכם, זה דבר שמאוד מענה, וגם יש בזה אלמנט בטיחותי, כלומר, ברגע שאתם יכולים להשאיר את המכוניות מאחוריכם, אז אין פחות סיכוי שזה מישהו יעשה לכם איזו עקיפה מעצבנת, כי בגב אתם הרי לא רואים מה קורה מאחורה, אתם רואים מה קורה מקדימה. מבחינת הרכיבה עצמה, קודם כל זירו אלה אופנועים שהאיכות בנייה של האופנוע היא מקבילה נגיד להונדה או ל-BMW, אופנוע מאוד מאוד איכותי, ואגב, פה בארץ יש הנחות לכל מי שרוכש רכב חשמלי או אופנוע חשמלי, מה שזה אומר שהמיסוי הוא נמוך יותר, כלומר על רוב האופנועים יש מס שהוא נע בין 40% לאופנועים של אספק נמוך יותר, עד 500 סמ"ק זה 40%, מעל 500 סמ"ק זה 70%, יש כל מיני מדרגות מס כאלה, אבל בגדול זה המיסוי הכל כך גבוה שיש לנו פה על כלי רכב בכלל ועל אופנועים בפרט. ועל הזירו, בגלל שזה אופנוע חשמלי והמדינה מעודדת כיום את הגל הירוק הזה ואת הטרנד הירוק הזה של לא להשתמש בכלי רכב מזהמים, אז יש כאן הזירו,
שהוא אופנוע חשמלי, יש כאן איזשהו יתרון מבחינת מחיר שלו לרכישה שלו. עכשיו אני מדבר איתך מה שנקרא בכללי על רכישה של אופנוע חשמלי, אוקיי? אז חוץ מזה יש לכם גם הנחה על הביטוח. הביטוח באופנועים חשמליים הוא כמו של אופנוע 50 סמ"ק, כלומר 1,600 שקלים לשנה במקום 2,400 לאופנוע 250 סמ"ק, או במקום 3,400 לאופנוע מעל 250 סמ"ק. אז יש כאן גם הנחה על הביטוח. חוץ מזה, עכשיו אני עדיין בתחום הכדאיות כלכלית, כן? ושיקול נוסף זה ההוצאות דלק. דלק פשוט מפסיק להיות הוצאה. כלומר, אנחנו מדברים פה על 100 קילומטר בשתי שקל. שתי שקל יעלה לכם החשמל לנסוע 100 קילומטר, וזה אומר שבסופו של דבר אתם בכלל כבר, הנושא של דלק מפסיק להיות איזשהו הוצאה ברגע שקונים כזה אופנוע. מאוד כלכלי, מאוד כלכלי, כלומר יש כאן שילוב של כמה דברים שהופכים את השימוש היומיומי ובכלל את עלויות ההחזקה של אופנוע חשמלי, בין אם זה זירו או אחר, למאוד מאוד זולות, וזה כמו שאמרתי, ואני אסכם, מיסי הקנייה הזולים, הביטוח חובה הזול יותר, הדלק, או בוא נגיד היעדר ההוצאה על דלק, ועוד דבר נוסף שעכשיו אני אזכיר, ועוד לא הזכרתי, זה הנושא של תחזוקה. מנוע חשמלי זה פשוט לא מנוע שמתקלקל. מעבר לזה שיש אחריות 5 שנים על הבטריות ואחריות רגילה של יצרן, באופן כללי, מנוע חשמלי זה לא מנוע שמתקלקל. אין לו בלאי, זה לא כמו מנוע בנזין, והוצאות ההחזקה הצפויות של תיקונים וטיפולים באופנוע כזה, הן יהיו נמוכות יותר משמעותית מאשר אופנוע בנזין. טוב, אז אחרי כל השיקולים האלה, הכלכליים, נשאלת גם השאלה איך האופנוע מרגיש על הכביש, איך זה בכלל לרכב עליו, ומה אני אגיד לכם. קודם כל, אמרתי כבר, אחד הדברים הכי מדהימים באופנוע הזה, זה התאוצה המדהימה שיש לו. בהתחלה, זה פשוט, כלומר, ממש ברכיבה הראשונה, זה היה יוצא דופן. כלומר, זה היה מכזה, אין פה את הסאונד שלי מהרכיבה עצמה, אבל זה היה ממש כאילו, וואו, אני לא מאמין, וואו, זה היה חוויה חזקה כזאת. אבל למרות הכוח הזה, עדיין אפשר לשלוט במנוע ולהרגיש נוח איתו תוך זמן יחסית קצר. ואתם יכולים לראות את זה גם כאן בווידאו. אני משתחל בין מכוניות ומרגיש נוח לעשות את זה. ובאופן כללי ההרגשה עליו מההתחלה הייתה הרגשה שאני לא צריך יותר מדי להתרגל לרכיבה עליו. התנוחת ישיבה זקופה ולכן גם מאוד נוחה, אין משקל על הידיים מקדימה, הגב זקוף, תנוחה שאתם יכולים להמשיך ולנסוע איתה הרבה מאוד זמן. מהרגע שאתם יושבים על האופנוע אתם מרגישים שאתם מכירים אותו, לפחות ככה אני הרגשתי. האם כיף לרכב על האופנוע הזה? כן, בעיניי זה באמת אחד האופנועים הכי כיפים שרכבתי עליהם בכלל. השקט הזה, העובדה שאין בכלל מנוע שעובד מתחתיך, הפתיחה הגדולה הזאת, אתם משאירים לכולם אשן ברמזור, וגם העובדה שהמנוע הוא מנוע חשמלי, אז אתם מרגישים הרבה יותר מה קורה עם הגלגל האחורי. כלומר, כל פתיחה, כל תגובה שלכם למצערת, היא לא עוברת דרך איזשהו מנגנון שלוקח בנזין ומפוצץ אותו בתוך המנוע, ועד שזה מגיע לגלגל האחורי יש איזשהו תהליך. פה יש מיידיות, כלומר העברת הכוח מהמצערת לכביש היא פשוט מיידית. איך שאתם מסובבים, אתם יודעים, אני אגיד כבר ידית גז, כל כך התרגלנו, אז אני אגיד את זה, אני לא כל מה אגיד מצערת. אז ברגע שאתם מסובבים את הגז, מיד מגיע הכוח לאספלט, וזו תחושה של הרבה מאוד ביטחון וגם תחושה כיפית באופן כללי לדעת שאתם עושים סיבוב ואתם יכולים לפתוח את הגז ולדעת בדיוק מה קורה עם הצמיג האחורי. זה כיף. בכלל, כל הרכיבה על האופנוע הזאת היא כיפית כי זה אופנוע שהוא עשוי כמו שצריך. הבלמים עוצרים, המתלים עובדים מצוין, הוא נוח, נוחת הישיבה טובה. אין בו חסרונות שאני יכול לציין לגבי הרכיבה עליו. פשוט רכיבה כיפית, נעימה, נוחה. אתם רוצים להיות קצת ספורטיביים, אתם יכולים להיות קצת ספורטיביים, אתם רוצים סתם ככה לנסוע בקצב של התנועה, להיות רגועים, אתם יכולים,
לא מבקש מכם לעשות דברים שאתם לא רוצים לעשות, הוא, כמו שאתם רוצים לרכב, כך הוא זורם איתכם, וכך אתם תרכבו. לאחר כל זה, אני אעבור לשאלה, האם הייתי קונה אותו, למי הוא מתאים לרכישה ולקנייה, אז התשובה היא כזאת. מבחינה כלכלית, למי שרוצה כלי כיפי, לא רק כלי שיקח אותו לעבודה, אלא כלי שהוא מאוד יהנה, יהנה מהרכיבה עליו לעבודה, ייהנה מהמבטים שנועצים בו, ייהנה להשאיר השן לאיזה שוויצר ברנזור. מכל הדברים האלה, מהיכולות הדינמיות שיש לאופנוע הזה, קנייה נהדרת. עם זאת, רכיבה ארוכה, כלומר לצאת לאיזשהו טיול עם האופנוע הזה, זה די בעייתי. כלומר, אנחנו מדברים פה על טווח אידיאלי של 100 קילומטר בעיר, מחוץ לעיר אתם יכולים לצפות ל-70 או 60, אולי אפילו פחות, תלוי כמה אתם תהיו אגרסיביים על הגז. וזה אומר ש... בוא נגיד, אפשר לעשות טיולים קצרים מאוד, קרוב לבית, כן? כלומר, עד שלא יפתרו את הבעיה הזאת של הבטריות, זה חיסרון. אז לכן, אם מישהו מחפש כלי תחבורה מהבית לעבודה, מעולה. בעבודה, אם הוא יכול להטעין את הכלי, מצוין. אם הוא יכול בבית, גם כן לעשות רכיבה כל יום, לנסוע לעבודה, לחזור, ואז בערב לחבר אותו לשקע ולהטעין, גם כן מצוין. אבל מי שרוצה אופנוע לטיולים, בין עירוני כזה לרכיבות בין עירוניות ארוכות, ושיש לו נגיד יום שלם למשל של שימוש באופנוע, לא, הוא לא יכול לקנות את הכלי הזה. הכלי הזה לא נותן יום שלם של רכיבה על האופנוע. כלומר, הוא מאבד את הבטריה שלו, כמו שאמרנו, אחרי 60 קילומטר בכביש בין עירוני, שזה לא, שזה משהו כמו 40 דקות, 50 דקות, שעה אולי של רכיבה, וכבר זהו. אתם צריכים להתחיל לחשוב על, האם יספיק לכם לחזור. אז אלה השיקולים שצריך לציין אותם. עוד משהו, הבטריה נטענת תוך 4 שעות, יש איזושהי טעינה מהירה שמאפשרת לטעון 95% בפחות שעות, לא זוכר, אולי בשעה ומשהו, שעה ורבע. יש די הרבה מקומות בארץ שמאפשרים לחבר בטריות כאלה ולהטעין אותם. מי שקונה את האופנועים האלה מתחיל להתעדכן ולדעת איפה אפשר להטעין בכל מיני מקומות. אבל זה עדיין אומר שגם אם יש לכם את ההטענה המהירה, אתם צריכים לשבת לשתות קפה ארוך עד שאתם תוכלו להמשיך ולצאת לדרך. דבר נוסף שצריך לזכור זה שבאמת חייבים שתהיה אפשרות לשים את האופנוע עם חיבור לחשמל אצלכם בבית. אם אתם בבית פרטי זה ממש לא בעיה, אבל אם אתם בבית עם דיירים, אז אתם צריכים למצוא איזשהו פתרון לעניין הזה. למשל חבר של יניב, שאני רוכב על האופנוע שלו עכשיו, מה שהוא עשה זה הוא הוציא מהמחסן שלו בבניין רב קומות, הוא הוציא מהמחסן שלו כבל מעריך עד לאופנוע, והוא משלם, הוא גם התקין מד חשמל, והוא משלם לוועד הבית בהתאם לצריכה של החשמל, הוא משלם להם לוועד הבית. כל ההתקנה הזאת להזמין חשמלאי שיעשה את כל העבודה וכל זה, וההערכה של הכבל עלה לו בערך 500 שקלים, קחו את זה בחשבון. אז זהו, אני מאוד מאוד נהניתי מהרכיבה על האופנוע הזה. אני אפילו קצת מקנה במי שיש לו את האופנוע הזה, זה פשוט כלי שנעים לעלות עליו ולרכב עליו. עם זאת, עד שלא יפתרו את בעיית הטווח, השימושיות שלו היא מוגבלת, כמו שאני כבר ציינתי, וזהו. אוקיי, אז תודה לכם על הצפייה, מקווה שנהניתם מהווידאו. אני מאוד נהניתי מהרכיבה על האופנוע. אם לא נרשמתם לערוץ, אז עכשיו זו הזדמנות טובה לעשות את זה, יש לכם למטה כפתור. תודה לכם שוב על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.